תקשיבו, אני מה זה אשמח שכל המטומטמים שרואים את הסרטון הזה יתעצבנו עליי ויסירו עוקב. אז הנה מה שיש לי להגיד, זה עם של מטומטמים, חבורת טיפשים, זה העם הכי מטומטם שראיתי בהיסטוריה אולי של האנושות, שקראתי או משהו כזה. כשהורגים 45 אנשים במירון ואומרים להם תהיה ועדת חקירה ועד היום לא נותנים תוצאות, ואחרי זה 1,400 נרצחים בזמן שכוחות הביטחון לא קופצים למעלה מ8 שעות. ואז בפעם השנייה, שימו לב, זה לא בפעם הראשונה, נהרגו 20, 30, אני לא יודע כמה המספר הזה התנפח חיילים, בגלל התמנת מטענים שלנו, של צה"ל, וזה התפוצץ על זה כבר פעם שנייה שזה קורה, וגם אז הם מתחילים להגיד ביחד ננצח וצריך לגבות את המדינה. האנשים פה, העם הזה, זה העם הכי מטומטם שקיים בפער, שלא רוצים להבין שהמדינה שלהם הורגת אותם. איזה מטומטמים אתם? אין דבר כזה.